הפתיחה של השיר. אקורד ראשון, די במול, אקורד שני, שזה קורה בכל השיר, אחרי די במול מגיע A במול, עכשיו ממשיכים עם B במול מינור, אחרי זה F דיאז, חוזרים לדי במול, שוב F דיאז ואז A במול. עכשיו את הליווי אני מלווה, אני לוקח את האקורד שלושה תווים, עובר עליו ראשון, שני, שלישי, שני, עובר אקורד ראשון, שני, שלישי, שני, ראשון, שני, שני, שלישי, שני, ראשון, שני, שלישי, שני, בקיצור. עכשיו, שוב אני אעשה את זה. שוב אני אעשה את יד ימין יותר לאט. ואני עובר לבית. אני אעשה את זה יותר מהר. אוקיי, אז באקורד כשאני מסיים, אני עובר עליו פעם אחת, חוזר עוד פעם, עובר עליו שוב, וכשאני מגיע לתו השני בחזור בפעם השנייה, אז אני עובר לאקורד הראשון של השיר ומלווה אותו דבר. שוב פעם. חוזר פעמיים. פעמיים כמו מקודם, ואז הפזמון. נותן בס.
עכשיו יש מעבר לבית, אני אעשה אז שוב את הפזמון. מעבר, אני אנסה שוב את יד ימין, תראו. שוב, שתי הידיים, כשאני מגיע בסוף הפזמון ל... עכשיו אני ממשיך. אז עוד פעם. יחד עם התו השלישי של אקורד, A במול, A במול, אני מתחיל. סוף הפזמון. ועכשיו שוב הבית, בית אחד. אז לגבי האקורדים, הליווי נשאר אותו דבר, האקורדים. אני מסיים את הפזמון. עכשיו אני אנסה שוב פעם בית. אני עושה את הבית, בדיוק כמו מקודם, אז אני מעלה לראות את זה לאט, ועכשיו עוברים שוב לפזמון. אוקיי, אקורד כמו מקודם, בדיוק אותו דבר, אקורד בי במול מינור עובר לאי במול מינור, שוב פעם בי במול, בי במול מינור ואי במול מינור. כמו בכל השיר. חוזר על ה-בי במול מינור. עכשיו שוב די במול. ואז A, A במול. ופה אני עושה את המעבר. שוב מעבר כמו שאני עושה אותו לבית. שוב פעם,
סיימתי את הפזמון, בדיוק מה שעשיתי מקודם. עכשיו צריך לעשות פעמיים את הפזמון. ואני פשוט עושים פעמיים את הפזמון, אבל אני אראה לכם עוד משהו. מי שקל לו, למרות שזה קצת קשה, יכול לעשות מעבר לפזמון. הרי עשינו. סיימתי ב-A במול, אני חוזר עליו עוד פעם, ובתו השלישי אני מתחיל לעבור על התווים משמאל לימין, תווים מסוימים. אז שוב, סוף המעבר. עכשיו, עם השלישי. שוב פעם. אוקיי. זה וזה ביחד. זה וזה ביחד. שני אלה ביחד. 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 ואני עובר לבי במול מינור. לפזמון. אז שוב. שוב פעם יותר לאט. ככה אני עושה פעמיים את הפזמון וזהו, נגמר השיר.